דוקטור איתן קורף, ואני פה ב-GC לא פעם ראשונה. והפעם עשיתי קורס בטיפול דנטלי בהפרעות שינה, בהדרכת דוקטור סטיב למפרט ועוד מדריכים מישראל. קורס מדהים, תרם לי המון, שינה את ההסתכלות שלי על רפואת שיניים, שינה את ההסתכלות שלי על כל מה שאני עושה לאנשים ומה אני צריך לעשות לאנשים ואיך אני צריך להשתפר ומה אני יכול לעשות להם כדי לשפר את החיים שלהם. מאוד נהניתי, מאוד ממליץ. תודה.